מה קורה? כן, אנחנו חוזרים, אני וחבר שלי. כן. היום אנחנו נלמד אתכם איך לבנות את הדלת הזאת. אני לא יכול להיכנס בה. רגע. ועכשיו אני יכול. עכשיו לא. טוב. קודם כל צריך את הבלוק שאתם רוצים לעשות ממנו את הדלת? כן, את הדלת. זה חבר שלי שבא לעזור לי. ושטיח. ואיזה צבע שרוצים? איזה צבע שבא לכם. הכי טוב בצבע של הבלוק. ואני עושה קרשת סלון, אז אני אעשה חום. פה עשיתי לבן כי זה סתם. מתג, מפסק, רדסטון, סנאי חשמל, רדסטון, דשא, הכי חשוב. בלוק דשא יותר נכון? כן, בלוק דשא. גדר. כן, גדר. וזהו. עכשיו, כמו שאומרים. גדר כזה. לא, זה ברדסטונים? זה פה? כן, זה פה. שער גדר צריך, לא זה כן. אז כמו שאומרים, שער גדר. וכמו שאומרים, מתחילים! קודם כל כותבים 2 בלוקים. זה נכון, 4? כן, לא. כאילו, כותבים פה שזה יהיה... הבנתי. יאללה. אחרי זה שמים פה גדר כזה. גדר שער? שער גדר. שטיח? שים שיפט ושמים את השטיח. פה, כן, צריך עוד אחד כזה, ככה. פה שמים את הסנאי חשמל. אחר כך את הרדסטונים? את הרדסטון, לאיפה שבא לכם שם תגיע. אני אעשה את זה... לא כאן. פה. ועכשיו אתם שמים דשא כדי שלא יחשבו שזה בעצם דלת. עכשיו אתם רואים שהגדר נפתחת. שזה ככה, אי אפשר לעבור כי הגדר זה בלוק וחצי. כן, אבל קודם צריך לעשות את הדלת. כי בלי הדלת אפשר פשוט לקפוץ מעל זה. אבל עם הדלת ככה, אם זה... הנה, ככה. או קופצים על הדלת, או... זה חובה לעשות 3 בלוקים, שיוכל לעבור שם רק איש. תראו, שימו על זה דשא. בלוק דשא. כדי שבהסוואה, כדי שלא יראו, והנה, זה קצר וזה קל. ואחרי זה אתם בונים את הבניין איזה שבא לכם, ואת הטנק הזה שעשיתי בסרטון קודם, הוא יכול לראות אש. אשכרה, ואנחנו עכשיו הולכים להראות לכם איך הוא עובד. כאילו בפעם הקודמת הראינו גם, אבל אם לא ראיתם את הסרטון הקודם, בום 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 בום. אני אעשה זומבים על קשה, יגיד שזה זומבי עשה את זה, ואני לא אגיד לאף כפרי. הזומבים עשו את זה. סליים! הוא עשה את זה. סליים הגיע. לא צריך, שונא אותם. עכשיו אנחנו רוצים להראות לכם איך לבנות מלון בפקודה אחת. סתם. החבר שלי הוא טיפה מעצבן. וכן. אני הולך להיות כפרי כמו בסרטון הקודם, או בסרטונים. כן, חזרנו. הנה אתם רואים, פתאום אני בא, מוצא קרן שחורה, מגיעה. ואיך היא נבנתה? אנחנו לא יודעים, לא עצרנו אותה. ויש פה מלא קקטוסים, מלא עוקף, נכון, מלא סוסים. ומאיפה לסוס הזה יש עוקף זהב, אלוהים, תעבור לי. אתה עכשיו גילית שבניתי את זה? טוב, אבל תראו, איפה זה? אימא'לה, יש פה קריפר, הוא הרג לי את סוס. באמת? כן, קריפר הרג לי את הסוס. קריפר קקה. קריפר נוב הרס סוס. קריפר אידיוטי.
הוא מתפוצץ! לא באמת, הוא מתפוצץ. הוא מתפוצץ. אני אוהב אותך סוסי. מתפוצץ. סוסי, תאהב אותי. אני רוצה רק להרביץ לך ולהפוך אותך לרוח רפאים ואז להרעיל אותך. לא באמת. מהר! הוא חף. שריון זהב. לא צריך שריון זהב, זה סתם הוא חף. הוא כף רגיל סוס! רוצה להפוך לרוח רפאים. רגע, אני קודם יהפוך אותך לרוח רפאים. רוח רפאים רוח רפאים. רוח רפאים! לא רואים אותו. איפה הוא? תראו, רואים אותו. אבל לא הקריפרים. ועכשיו אנחנו הולכים... תראו. אשכרה חווה מאשכרה בלוק יהלום. לא נכון. רואים אותו בצורת יהלום. הוא בצבע יהלום. הוא בצבע יהלום. אשכרה, איזה נובי זה. טוב, עכשיו אני מחליף בין החצים. לא, למה? צריך לקחת את החץ רעל. רוצה? קופיל! ואנחנו ברגע זה הרענו את הסוס. ועכשיו הוא הופך לרוח רפאים ובום בום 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 בום. אז הנה אתה סוסי שבניתי. חשבתי שקריפר הרג אותך. מה אתה עושה? סוס דביל. מה? בלביל? בלביל. יוטיוב, בבקשה, תעשו לנו לייקים וסאבים. אם אתם אוהבים את הסרטונים, רק תגידו לנו בתגובות. אם אהבתם תעשו לייק, אם לא אהבתם תעשו לייק. ביי.